קלאודיה, באמת, אין כזאת מדינה סבוניה. בטח שכן, אני הייתי שם בסדנת שתיקה. קצרה מאוד, אבל הייתי שם, זה מדינה אמיתית. אני ניצחתי, אתה גורף את הדשא. יואי, איך אני שונא גירופים. היי, כאן זה בית הכלבים. פעם אחרונה שבדקנו? באתי להשאיר פה את גורדו, אבל בדרך גיליתי שהוא תפס קצת פרושים. אני יודעת שזה לא מקובל, ממש סליחה. פרושים אצלנו זה לא פוסיבלה ולא אפשרי, סניוריטה. אני אשלם כפול. ברוך הבא, גורדו. מוטי. בוא, אם תשלמי מחיר משולש, אנחנו נחזיר לך אותו עם שטיפה פרימיום, הוא יהיה חום מטלי. וואי, תודה רבה, אני ממש מעריכה את זה. ביי, גורדו. לא פוסיבלה. כן פוסיבלה. תודעת שירות, קלאודיה. עכשיו, את תגרפי את הדשא ואני אלך לעשות חפיפה לגורדו. ונגמר השמפו נגד פרושים. אני אמרתי לך שנגמר. ובבקשה, אל תביא את הזה בריח לוונדר, זה עדין מדי. זה סתם עושה לפרושים ריח טוב. כן, כי זה שמפו לפרושים ולא נגד פרושים. אני אלך להזמין את השני. אוי. אסון, פשוט אסון. מה קרה, בנג'י? איזה אסון? המאפייה במושב מרבנים. שוב פעם הם נכנסו לספר סיעה המועצה על כמות גבינה בבורקס בודד. מי עשה מה? לא הבנתי כלום. גם אני לא. איך אלוהים נותן סיעים לאנשים שאין להם מה ללבוש לכתבה בעיתון? זה פשוט מחריד. בנג'י, תעצור רגע. איזה ספר סיעים? ספר סיעה המועצה, את לא מכירה? ספר הסיעים של מועצה אזורית שבולים. מישהו שעובר סיעה כלשהו נכנס לספר וזוכה לתהילת עולם במועצה. ספר אהוב עליי. יואו, בנג'י, זה מטורף! תראה, סי בעמידת ידיים על טרמפולינה. הלמה. סי בריצת 200 מטר עם תרנגול הודו ביד. מטורף. בנג'י, דידי, אתם יכולים לעשות סיבוב לגורדו? פשוט אני הולך להזמין שמפו נגד. מוטי, עם כל הכבוד, אנחנו מנסים להיות מפורסמים. בהצלחה. אוקיי. שנעשה לך טיול מתוקי. אוי, מה זה? פרושים. איקס, פרושים! רגע, מה את עושה? בחופשת הקיץ הייתי מבלה שעות בפליאת פרושים, מעיזות וכבשים אצל הדודה במושב. זאת הייתה תקופה קסומה. דידי! את קולטת ששיא המועצה של פליאת פרושים מכלבים הוא 35 פרושים בחצי דקה? בינתיים הוצאתי... 30. את חושבת על מה שאני חושב? האם קרנפים מעבירים בין הקרניים של המחות דנטלי? כי אם כן, אז כן. לא. יש לנו שיא מועצה לשבור. הלם. בדוק שניק.